בואו לארוז איתי לטיסת עבודה. האמת שזו טיסה סופר קצרה, אנחנו הולכים לטוס לאילת עם בי פארם. פיזית כל הנבחרת הולכת להיות שם. ואנחנו חוזרים יום אחרי, אפילו פחות מ-24 שעות. רגע, בעצם אני לא כזה טובה במתמטיקה. אנחנו יוצאים ב-6, אנחנו שם ב-10. לא, קצת יותר מ-24 שעות. טוב, בסדר, הבנתם, אפשר להתקדם. שמתי כבר את התיק רחצה ותיק בוקר. חובה גם תיק סקינקר. הולך להיות לנו זמן לבריכה, אז אני מביאה כמה דברים לבריכה. וכמובן שתיק איפור של בי פארם. אני חושבת שאני אביא עוד הרבה איפור, אז אולי כדאי אפילו עוד תיק איפור. יש כאן מארז של סול דה ז'נרו. ואת זה שזה כאילו משזף ועדיין לא ניסיתי. אולי יהיה לי זמן. גם סל כביסה. ונראה לי שהצד הזה מוכן. בצד השני אני שמה יותר את הבגדים. ובגלל שאנחנו טסים לכל כך מעט זמן, החלטתי לארגן את האוטפיטים מראש, כדי שאני לא אחשוב כל הזמן על מה ללבוש. האוטפיט לאיקוניק סאמר, שאגב אתם יכולים לבוא ולראות אותנו, זה הולך להיות בקניון אייסמול בשעה 5 ביום ראשון. בערב עושים לנו ארוחת שף, שמלת ערב חמודה. יום אחרי עושים לנו ארוחת בוקר וסדנת קרח. ואוטפיט לחזור שיהיה לי ליתר ביטחון. ולכל זה צריך נעליים כמובן, אז... ונשים את כל זה בשקיות. פיג'מה, תכשיטים, תאורה למקרה שאני רוצה לצלם. פה המיקרופון הפסיק לעבוד לי, אז אין סאונד מהחלק הזה. אבל אתם רואים מה אני מכניסה. אז תרשמו לי בתגובות מה שכחתי. כי ב-4 לפנות בוקר אני כבר חייבת לעלות על הטיסה.